יחידת החילוץ, היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה, במפרץ הרפתקאות, ריידר והחבורה, יעזרו בלי בעיות, מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות, יחידת החילוץ, היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ, תעזור וגם תגיע, בלי שום בעיות, תימצאו פתרונות, במפרץ הרפתקאות, זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. הגורים פוגשים את חבורת חתול. הקבעית שלי הולכת לנצנץ כמו כוכב בשמיים. תודה, גורים. זה כיף לעבוד יחד בעבודת צוות. אני מזהה את המנוע הזה. וואי, שלום. היי, גורים. אני נוסע למדבר בשביל לעבוד על פעלול חדש, אבל הייתי חייב לעבור כאן קודם ולראות את חבריי הגורים. מנועים צריכים לגרגר, לא להתפוצץ. הוא כנראה צריך תיקון קל. תן לי להעיף מבט. אני אתקן אותו במהרה. תודה, ריידר. ידעתי שאני תמיד יכול לסמוך עליך שתעזור לי. ראש העיר מיני מייסטר הוא דמות הקומיקס שאני הכי אוהב בעולם. הוא כל כך טוב בלהיות רע. בדיוק כמוני. אם רק החתולים שלי היו מצייתים כמו שהחתול הענק של מיני מייסטר מציית, כבר הייתי משתלט על מפרץ הרפתקאות. כמובן, אתם צריכים להיות גדולים יותר. למה אתם פשוט לא יכולים להיות גדולים יותר? זה לא באמת יפחיד אף אחד. עכשיו תביאו את נעלי הבית שלי כמו חתולים נאמנים. מיהו מיהו, הרובו חתול שלי. עכשיו מיהו מיהו ימלא אחר הפקודות שלי כמו רובו חתול נאמן. חבל שבניתי אותו כל כך קטן. אני רק צריך לבנות מכשיר שיהפוך אותו לגדול יותר וחזק יותר, כמו שראש העיר מיני מייסטר היה עושה. הנה זה, מכונת הטרנספורמו סאפר שלי. מיהו מיהו, לך תעמוד מתחת לפתח המכונה. עכשיו, כדי להפוך את מיהו מיהו לגדול יותר וחזק יותר, אצטרך למשוך רק קצת את הידית הזאת. התכוונתי להפוך אותך רק לחתול גדול יותר, ממש לא לנמר. מיהו מיהו, אני רעב מאוד. מיהו מיהו, אתה יכול לדבר? ולפעלול המדהים הבא שלי, אני, דני אמיץ איקס, ארכב על אופני הטיל המדהימים שלי ואסתובב במהירות לכל הכיוונים בתוך כדור הפלדה הזה. ייהה! או שעליי להגיד, יאוהה! תגידו שלום לראש העיר החדש שלכם ולחתול הנאמן שלו. אני רוצה לאכול מזון מהיר עכשיו. ראש העיר אמדינגר, עצור את החתול הזה תכף ומיד. לעצור אותו? אני בקושי מצליח לאחוז בו. אני מתקשרת לריידר. המנוע שלי מגרגר בדיוק כמו חתול. ריידר, אין כמוך. אין באדמה. היי, ראשת העיר טובה. ריידר, לראש העיר המדינגר יש חתול רובוטי ענק שאוכל את כל המתכת בעיר. אוי, לא. אל תדאגי, ראשת העיר טובה. אין חתול רובוטי רעב מדי, אין גור קטן מדי. יחידת החילוץ אל המגדל. ריידר, תקום לנו. מרשל, תיזהר. היי, לאן כולם נעלמו? יחידת
החילוץ מוכנה לפעולה, ריידר אדוני. תודה שמיהרתם גורים, וברוך הבא, ויילד. אתה עזרת לי? אני עוזר לך. זה מה שחברים עושים. הרובוט החתול הענק אוכל המתכת של המדינגר גדול ומסוכן מתמיד. ואנחנו חייבים לעצור אותו, כי הוא אוכל את כל המתכת שנמצאת ברחבי העיר. אז למשימה הזאת אני צריך את שייס. תשתמש ברשת שלך כדי לתפוס את מיהו מיהו. שייס מוכן לפעולה. ווואי. אני אצטרך שתפתט מיהו מיהו עם האופנוע שלך שעשוי ממתכת ישר על הרשת של צ'ייס. מיהו דהים! שאר הגורים, בואו איתנו ותהיו מוכנים להושיט עזרה. בואו נזוז! אה, זה... מעולה! יחידת החילוץ, קדימה נזוז! קבוצה החילוץ! גו, גו! צ'ייס! גו, גו! למה אף אחד לא נשאר לראות את הפעלול שלי? ים, כדור מתכת! אני אוהב לשחק באוכל שלי! דני, בצרות! צ'ייס ווייל, תתכוננו לתפוס את החתול הרובוטי הזה. כל שאר הגורים, אתם מגבים אותם. קיבלתי, ריידר. מסוק מבריק ומתכתי בדרך. יומי, מתכת! ממש כאן. אני תופס. בדרך אליך, זומה. יום, מתכת נוצצת! אוי, לא! עכשיו הוא יכול לעוף! וואו, היי! וואו, זה היה קרוב! אנחנו צריכים לתפוס את מיהו מיהו! עכשיו תורי לעזור! גם אתה מבריא כמו מתכת! היי, בחורצ'יק, קבל את זה! החתול הזה תמיד דוחת על הרגליים. אבל האופנוע היקר שלי, לא! ריידר עבד כל כך קשה בשביל לתקן אותו. חזק יותר מרגע לרגע. איך בכלל נצליח לעצור אותו? ריידר, יש לי רעיון! ריידר, לאן נעלם החתולה הענקית? אני עוד לא יודע, ראשת העיר טובה, אבל אנחנו נמצא אותו. אבל איך אתם תצליחו לעצור רובוט כל כך גדול ושובב? בעזרתם של עוד כמה חתולים. אה!
ספיידר, גורים, זו חבורת חתול. אחרי שהייתי חלק מיחידת החילוץ, חשבתי שיהיה מגניב להרכיב יחידת חתולים. והם כאן. זה ליאו. כוח אריה! רורי? בואו נתמצא! ושייד. לאן היא הלכה? אני ממש כאן. וואו! אצ'ו! סליחה, אני אלרגי לחתולים. היי, וואי, קבל את זה. תודה. כשאנחנו לובשים את החליפות האלה... יש לנו כוח חבורת חתול! במיהו אפשר לעזור. וואו! מיהו דהים! עכשיו כל מה שצריך זה... אופנוע חדש? אנחנו דואגים לך! וואו! ריידר, עכשיו אני יכול לעזור לך עם קצת עזרה מהחברים שלי. בואו נלך לתפוס את הרובוט חתול הזה. זה לא יהיה כל כך קל. חתולים הם ממש חכמים. נצטרך לפתות אותו. מה עם צלצול של פעמון? זה ימשוך את תשומת ליבו. צינוק טיגרי! וואו, החתולה הזאת יודעת לזוז! מה זה? אני שומע צלצול פעמונים! עכשיו כבר ראיתי הכל! רורי, הוא מתקרב! במהירות הצליחה! את תהיי בטוחה יותר כאן, ראשת העיר טובה. תודה לך, וואל. אוי לא, מתכת! בואו ננסה לתפוס אותו בתוך כלוב. אפילו אם נצליח, הוא יוכל ללעוס את דרכו החוצה. כלוב מתכת יהיה נשנוש בשביל החתול הגדול הזה. אולי יעזור לנו לדעת איך הוא נהיה כל כך גדול מלכתחילה. רעיון מעולה, ויילד. אם נבין מה ראש העיר רמדינגר עשה למיהו-מיהו, נוכל פשוט לעשות את אותו הדבר הפוך. רוקי, שייד, אני צריך ששניכם תתקרבו למאורה שלו ותגלו איך הוא עשה את זה. ירוק אומר זוז. בוא נעשה את זה. יגו זוז. בינתיים, צריך להוביל את מיהו-מיהו למקום שבו הוא לא יוכל לגרום לעוד נזק, כמו המדבר. יש לי רעיון! מיהו! שגת אריה! כן? חשוכים ונעימים. את צודקת. והוא רץ כל כך הרבה ורדף אחרינו, בטח כבר נגמר לו הכוח. הוא ירצה לנמנם. שווה לנסות. מקווה שהוא יישן מספיק זמן כדי שרוקי ושייד ימצאו דרך להחזיר אותו לגודלו מקורי.
אז ככה מיהו מיהו גדל. תמשיך להשגיח, אני תכף אחזור. התגנבות יגואר. אני לא מאמין שאיבדתי את מיהו מיהו. היי, למה אתה מתגנב כאן? היי ראש העיר, כלוב החתולים שלך אמור להישמע ככה? איך ככה? מנועים צריכים לגרגר, לא להתפוצץ. אני אשמח לתקן אותו בשבילך. אני לא נותן לך לגעת ב... בחינם? אני אוהב לתקן דברים. חינם? טוב, אז לך על זה. וואו, זאת מכונה גדולה. אבל אם אקח את החלק הזה, אוכל לבנות מיני זבר הפוך ולהקטין חזרה את מיהו מיהו. אופס, לאן הגלגל שלך הולך? או, מה? איזה גלגל מעצבן. בבקשה ראש העיר, הוא מוכן לתזוזה, וזה מה שאני צריך לעשות, לזוז. זאת אומרת, ביי. תיקון בחינם. עשיתי עסקה פשוט מעולה. היי, לאן נעלם שרפית הזבר שלי? ריידר, אנחנו יודעים איך המדינגר הגדיל את מיהו מיהו. ואנחנו יודעים איך לתקן אותו. עבודה טובה, צוות. אני גובע ברעב. אני חייב להמשיך לאכול עוד מתכת. אני מרגיש כל כך יאוטסטי. עכשיו אני יכול לחזור לאכול את כל המתכת הדהימה בעיר הזאת. יחידת החילוץ, חבורת חתול, בואו נזוז. לזה אני קורא עמוד גירוד. אני חייב לעזור איכשהו. תחשוב, ויילד, תחשוב. מרשל, חתולים שונאים מים וחתולי רובוט שונאים את זה אפילו יותר. רעיון מעולה, ויילד. וואף, תותחי מים. לעמוד הגירוד הזה יש צעצוע מסתובב! כולם, תחזרו אל אחד! הגיע הזמן לקצת שרירי! מיהו! כוח אריה! רבל מגיע לידי! עבודה נהדרת, צוות! הבחור הגדול שלנו אין לאה לברוח. אז הגיע הזמן לארוחת צהריים טעימה. ימי! אם הוא יאכל את עמודי המתכת האלה, הגשר יתמוטט. והוא יהיה כל כך חזק, ולעולם לא נצליח לעצור אותו. זה נראה כאילו זה עומד ליפול. פינו, סיגריס. היי, מיהו, מיהו. אתה לא חושב שהכבל הזה יהיה טעים יותר? כמו ספגטי מתכת. מתכת ספגטי. ריידר, הגדרתי מחדש את הטרנספורמו זאפר. הוא יפעל עכשיו בתור קרן קיבוץ. נוכל להחזיר את החתול הגדול הזה לגודלו האמיתי. עבודה טובה, שייד. בואו נוביל את מיהו מיהו לעמדה. מגפון! מיהו מיהו, נא להתקדם למרכז הגשר. אני עוד רגע בעוצמה מלאה. תנסה להכריח אותי. רובו חתול, אל תיתן להם לחש...
אחשמל אותך, אתה לא טוב לי שאתה קטן. פשוט תאכל את הזאפר. אני אשמח מאוד לאכול אותו. אם מיהו מיהו יאכל את הזאפר, לעולם לא נוכל להחזיר אותו לגודלו המקורי. אבל הרגע תקנו לי אותו, בחינם! היי, מיהו מיהו, רוצה קצת מהחטיף האהוב עליך? מבריק. תודה, ריידר. אין בהדמה, ראשת העיר טובה. אבל לא היינו יכולים לעשות את זה בלי ויילד וחבורת חתול. תודה, ויילד. זה מה שחברים עושים. ואם אי פעם נתמודד שוב עם חתול רובוטי בגבורה, פשוט נקרא מיהו לעזרה. שלוש נביחות לחבורת חתול. החתולים הכי אמיצים בעיר. כי זה מפרץ הרפתקאות. ניק ג'וניור,